מגילה דף כ"ב, מתחילים בעזרת השם, דף כ"א עמוד ב', ארבע שורות מלמטה, במילים בראשי חודשים. בזמן שמשה רבנו למד תורה עם הקדוש ברוך הוא בחברותה, כשמשה רבנו היה במרום אחרי מעמד מתן התורה, כל פעם כשהם היו מסיימים פרשה, הקדוש ברוך הוא היה עושה הפסקה. והמדרש בספר במדבר, פרשת נשוא, פרשה י"ד, סוף אות כ"א, מסביר למה. מה היו ההפסקות משמשות? ליתן רווח למשה, להתבונן בין פרשה לפרשה ובין עניין לעניין. סיימת נושא? אתה עוצר, מתבונן, מה למדת, ואז עובר לעסוק בפרשה הבאה. והרי דברים קל וחומר. ומה אם מישהו שומע מפי הקדוש ברוך הוא ומדבר ברוח הקודש? משה רבנו לומד תורה עם הקדוש ברוך הוא. אם הוא צריך הפסקה בין נושא אחד לנושא אחר כדי להתבונן, על אחת כמה וכמה אדיוט, דהיינו אדם פשוט, שלומד תורה לא מפי הקדוש ברוך הוא, אלא מפי רב, ודאי שכשהוא מסיים עניין הוא צריך לעשות איזושהי הפסקה כדי להתבונן במה שהוא למד לפני שהוא עובר לעסוק בנושא הבא. היו עושים הפסקה בין עניין לעניין ובין פרשה לפרשה. מה זאת אומרת פרשה? אז עדיין לא חילקו את התורה לפרשיות כמו שאנחנו מחלקים אותן. פרשת בראשית, נוח, לך לך וירא. החלוקה הזאת חילקו בתקופה הרבה יותר מאוחרת. מי שלומד פעם מדרש, או מי ששומע ציטוט ממדרש, כמו הציטוט שציטטנו עכשיו, זה מובא בפרשת נשוא, פרשה י"ד. מה זה פרשה י"ד? התורה מחולקת לפרשיות. פרשיות. יש פרשה ראשונה, פרשה שנייה, וזה לא הפרשיות שאנחנו מכירים, פרשת בראשית נוח לך לך. אלא זה חלקים, עניינים שונים. איך אפשר לזהות כשלומדים בחומש, איפה, יש, איפה מתחיל פרשה חדשה? יש אות פ' או אות ס'. בלי ניקוד, יש פתאום אות פ, או שיש שלוש פעמים אות פ, או שלוש פעמים אות ס. זה אומר שעד לכאן היה פרשה אחת, מכאן והלאה זה פרשה אחרת. וזה גם אומר שכאן הקדוש ברוך הוא עשה הפסקה. נתן רווח למשה רבנו להתבונן בין פרשה לפרשה, ובין עניין לעניין. מה זה האות פ והאות ס? פ זה פתוחה, ס זה סתומה. בספר תורה, כשכותבים ספר תורה, לא כותבים שורות מתחילה ועד הסוף, לאורך כל הספר תורה מתחילה ועד הסוף, אלא יש לפעמים הפסקות. פעם אחת יש הפסקה, שמתחילים תחילת שורה, ואז עושים הפסקה, ולקראת סוף השורה הבאה כבר מתחילים, חוזרים ומתחילים לכתוב פרשה אחרת. זה נקרא פרשה סתומה. עושים רווח של תשע אותיות. זאת אומרת, כותבים את תחילת השורה, עושים רווח של תשע אותיות, ואז מתחילים לכתוב לקראת סוף השורה את הפרשה הבאה. זה נקרא פרשה סתומה. פרשה פתוחה, זה הכוונה שהם מתחילים לכתוב בתחילת השורה, ואז משאירים רווח עד סוף השורה. הפרשה הבאה, מתחילים שורה הבאה. זה נקרא פרשה פתוחה. זה שתי פרשיות, ויש לזה משמעות הלכתית. כשקוראים בתורה, אני לא יכול לקרוא בתורה... כמה פסוקים, ולסיים קריאת התורה כשנשארו לי פחות משלושה פסוקים עד, עד סוף הפרשה. אם נשארו פחות משלושה פסוקים עד סוף הפרשה, אני חייב להשלים גם את הפסוקים האלה. לקרוא עד סוף הפרשה, או שאני משאיר שלושה פסוקים לקראת סוף הפרשה, ואז העולה הבא שיעלה לתורה, הבעל קורא יקרא בשבילו את השלושה פסוקים האלה עד סוף הפרשה. אבל אם לא, חייבים לסיים ולקרוא עד סוף הפרשה. זה משמעות הלכתית לחלוקה שהתורה מתחלקת לפרשיות. וכן אנחנו פוסקים, כמו הדעה של היש אומרים בהמשך הגמרא, שאנחנו נראה, שסובר, שגם כשאני קורא בתורה, קראתי פרשה אחת ואני גולש וממשיך לקרוא לפרשה הבאה, אני לא יכול לקרוא רק פסוק אחד בפרשה הבאה, אני חייב לקרוא לפחות שלושה פסוקים שם, בפרשה הבאה. אלה הן משמעות, משמעויות הלכתיות בחלוקה של הפרשיות. כשמגיעים לקרוא בתורה בראש חודש, הבעל קורא עומד בפני אתגר. הפרשה של ראש חודש היא בסך הכל חמישה פסוקים, ובראשי חודשיכם. במשנה למדנו שצריכים לתת עלייה לתורה. לארבעה עולים. איך אתה נותן לארבעה עולים חמישה פסוקים? כל עולה הרי חייב לקרוא לפחות שלושה פסוקים. לכן מוסיפים וקוראים גם פרשה אחת קודם, וביום השבת, וגם עוד פרשה קודם, פרשת קורבן תמיד. ידבר השם על משה לאמור, צב את בני ישראל ואמרת עליהם את קורבני לחמי לאישי ריח נכוחי, תשמרו להקריב לי במועדו. ובראש חודש קוראים את כל השלושה פרשיות האלה. צב וביום השבת ובראשי חודשיכם. ואז יש לך מספיק פסוקים כדי לקרוא לכל הארבעה שבאים לעלות לתורה. אבל עדיין אתה עומד בפני אתגר. למה? הפרשה הראשונה של קורבן התמיד, יש בה שמונה פסוקים. הפרשה השנייה... וביום השבת יש בה שני פסוקים. הפרשה השלישית ובראשי חודשכם, כמו שאמרנו, יש בה חמישה פסוקים. איך אתה מחלק את קריאת התורה לארבעה עולים? אתה צריך לתת לכל אחד שלושה פסוקים, ואסור לך לסיים את קריאת התורה שלושה פסוק, פחות משלושה פסוקים לפני סוף הפרשה, אלא חייבים להישאר לפחות שלושה פסוקים עד סוף הפרשה, או שאתה מסיים בסוף הפרשה. ואתה לא יכול להתחיל בפרשה הבאה פחות משלושה פסוקים. אתה צריך להתחיל לפחות שלושה פסוקים בפרשה הבאה. לכן מבארת הגמרא מה שלמדנו במשנה בראשי חודשים ובחולו של מועד קוראין ארבעה עולים וכולי. באמיני אולה בר רב הוא שאל, שאל שאלה מרבה. פרשת ראש חודש כיצד קוראין אותה? איך מחלקים את השלוש פרשיות האלה לארבעה עולים לתורה? מתחילה הגמרא ומפרטת. הפרשה הראשונה מתחילה, מדבר השם אל משה לאמור, צב את בני ישראל ואמרת עליהם את קורבני לחמיא לישי. הפרשה הזאת, דאביאן תמניה פסוקי, היא מונה שמונה פסוקים. איך היא נאביד? איך תחלק אותה? תחלק אותה לשלושה עולים? איך תחלק אותה לשלושה עולים? אין לך פה תשעה תשע פסוקים. לתת לכל אחד מהעולים שלושה פסוקים. יש לך רק שמונה פסוקים. נקרא, תרא, תלתה, תלתה, אז מה תגיד, שיקראו שני עולים, כל אחד מהם רק שלושה פסוקים? ואז יקראו שישה פסוקים, יישארו שני פסוקים לפני סוף הפרשה, פשעולה הוא תרא, והם נשארים בפרשה פחות משלושה פסוקים. אתה חייב, או שאתה מסיים את הפרשה עד הסוף, או שאתה משאיר לפחות שלושה פסוקים. כשאתה מסיים לקרוא, לעולה הבא שיוכל לקרוא את השלושה פסוקים האלה. ואם תאמר בסדר, אז תיתן לכל אחד ארבעה פסוקים, נקרא ארבעה ארבעה, עדיין, נשארו לנו עוד שתי פרשיות לשני עולים הבאים. פרשה אחת שלו ביום השבת יש בה שני פסוקים, והפרשה שלאחריה, של ובראשי חודשכם, יש חמישה פסוקים. פשול הוא שבעה פסוקים, נשארו שבעה פסוקים, וביום השבת אביאן תרי, יש בה שני פסוקים. והפרשה שלאחר מכן, בראשי חודשיכם, אביאן חמישה, יש שם חמישה פסוקים. איכי נאביד, איך תחלק את השבעה פסוקים האלה לשני עולים נוספים? נקרא שהעולה השלישי יקרא תרי מיה, שני פסוקים שלו ביום השבת, וחד מאנח, ופסוק נוסף מהפרשה הבאה שלו בראשי חודשיכם. אי אפשר, כי הרי אנחנו פוסקים. אין מתחילים לקרוא בפרשה הבאה פסוק אחד או שני פסוקים, פחות משלושה פסוקים. אז אם כן, אתה לא יכול לקרוא פסוק אחד בפרשת ובראשי חודשיכם. לקריא תרי מאה ותלת המאך. אז מה תקרא? תקרא את שני הפסוקים שלו ביום השבת ועוד שלושה פסוקים מהפרשה הבאה ובראשי חודשיכם. יש שם בסך הכל חמישה פסוקים, אם קראת שלושה... פשו להוטרי, אז יישארו לך רק שני פסוקים לעולה הרביעי, ואתה לא יכול לקרוא פחות משלושה פסוקים. אמר לו רבא, תשובה, זו לא שמעתי. על ראש חודש לא שמעתי מה אפשר לעשות. אבל אני יכול לומר לך על דבר דומה. כיוצא בו שמעתי. דתנן, במסכת תענית המשנה אומרת, שחילקו את עם ישראל ל-24 חלקים, כל החלק, התפקיד שלו היה לשבוע אחד, והוא היה צריך להיות מהמעמדות באותו שבוע. אם הוא היה גר, אם הוא היה כהן או לוי, הוא היה עולה לירושלים. כהן להקריב קורבנות ולוי לשירם ולזמרם. אם הוא ישראל, אז אם הוא גר בירושלים, היה נמצא בירושלים ועומד בשעת הקרבת הקורבן, אבל אם הוא גר בשאר הרי ה... היה... בשאר הערים הוא היה נשאר בעיר שלו, מתכנס לבית הכנסת עם בני המשמר שלו, בני המעמדות שלו, והם היו מטענים בימי שני, שלישי, רביעי, חמישי, ומתפללים תפילות מיוחדות, וקוראים בתורה. ומכיוון שבזכות הקורבנות והמעמדות מתקיימים שמיים וארץ, אז הם היו קוראים בענייני... בריאת העולם, בריאת מעשי שמיים וארץ. ביום הראשון הם היו קוראים קריאת התורה, את מה שהקדוש ברוך הוא ברא ביום הראשון לבריאת העולם. ביום השני, מה שהקדוש ברוך הוא ברא ביום השני לבריאת העולם, וכן הלאה. אבל, מכיוון שביום הראשון של בריאת העולם, יש שם בסך הכל חמישה פסוקים. בראשית ברא אלוקים עד ויהי ערב ויהי בוקר יום אחד. יש חמישה פסוקים בסך הכל. איך תחלק את זה לשלושה עולים לתורה? לכן היו קוראים גם את הפרשה הבאה של יום שני, מה שנקרא יאיר רקיע. הבעיה שגם בפרשה השנייה יש בסך הכל שלושה פסוקים. אז את הפרשה של יאיר רקיע אתה נותן לעולה אחד. אבל מה עם הפרשה של בראשית? יש בה בסך הכל חמישה פסוקים, אחת אתה מחלק אותה לשני עולים. ביום הראשון בראשית ויהי עקיה, כך אומרת המשנה, זה היו קוראים ביום ראשון של המעמדות בתורה. ותעני עלה הברייתא שמפרטת יותר איך חילקו את העליות. הפרשה הראשונה של בראשית היו מחלקים אותה בשניים, שני עולים. והפרשה השנייה של יעיר עקיה היה עולה באדם אחד. ואבינם בה, שאלנו על הברייתא הזאת, בשלם הפרשה השנייה של יעיר עקיה באחד, אפשר. לתלת הפסוקי הווי, אבו, הו, הו. יש שם שלושה פסוקים, אז באמת אדם יקרא את השלושה פסוקים האלה. אלא, הפרשה הראשונה של בראשית, בשניים, איך אתה נותן לשניים? הרי בסך הכל חמישה פסוקי אבו, יש שם רק חמישה פסוקים, איך אתה מחלק שלושה פסוקים לכל אחד מהם? והרי טניא, הקורא בתורה, לא יפחות מלקרוא שלושה פסוקים, ויתמרא עלה. שם נאמרה תשובה במסכת הענית, שיש בזה שתי דעות. מה עושים בפרשה של חמישה פסוקים? איך מחלקים אותה לשני, לשני, לשני עולים לתורה? רב אמר דולג. מה הכוונה דולג? הוא קורא שלושה פסוקים, ואז לעולה השני קוראים פעם נוספת את הפסוק השלישי. ואז עוד שני פסוקים עד סוף הפרשה. וככה ההלכה. ושמואל אמר פוסק. את הפסוק האמצעי, הפסוק השלישי, חוצים אותו לשניים. חצי נותנים לעולה הראשון וחצי לעולה השני. אז למה רב לא אמר ככה, שנחצה את הפסוק לשניים? רב אמר דולג, מה איתה מה לא אמר פוסק? התשובה, כסבר, כל פסוקה, כל פסוק, פסוק דלא פסקי משה, שמשה רבנו לא חילק אותו בתורה, ענן לא פסקינלה, אנחנו לא מחלקים אותו לשניים. ולמה שמואל אמר... שואל את הגמר וכשמואל אמר פסקינא לי, איך אפשר באמת לחלק את הפסוק לשניים? ואמר רבי חנינא קרא, או קרא, שהוא היה בקיא בקריאת התורה. צער גדול היה לי אצל רבי חנינא הגדול, הרבה התאמצתי וטרחתי להשפיע ולבקש ממנו שימצא לי איזשהו היתר, שאני אוכל לחלק פסוקים באמצע, לקרוא רק חלק מהפסוק. למה? כי אני גם מלמד ילדים, וקשה מאוד ללמד ילד כשאתה קורא לו פסוק שלם ולהסביר לו את הפסוק מההתחלה ועד הסוף. איך אמרנו? צריך לתת רווח להתבונן. אתה מסביר לו מילה שתיים, ומפרש לו את זה בשפה שהוא מבין, ומסביר לו, ואז מסביר לו, מחלק לו עוד כמה מילים, ומסביר לו. אתה חייב להסביר לו כמה מילים בודדות כל פעם. אתה לא יכול פעם אחת להעמיס עליו פסוק שלם ולהסביר לו אותו. לכן, מאוד התאמצתי להשפיע על רבי אליעזר הגדול שיתיר, את, אל רבי חנינה הגדול שיתיר, ובסוף לא התיר לי לפסוק, אלא לתינוקות של בית רבן. במקום צורך גדול, התיר לי, בשביל ללמד תינוקות של בית רבן, הואיל ולהתלמד עשויים. אז איך אומר שמואל בקריאת התורה שאפשר לחלק את הפסוק האמצעי לשניים? עונה הגמרא, כי זה אותו היתר, כמו לתינוקות של בית רבן. הטאם טאמאי, -tam למה בתינוקות של בית רבן רבי חנינה התיר לחלק לשניים? משום דלא אפשר. אין אפשרות לקרוא פסוק שלם. הם לא מבינים אם אתה מסביר להם בפעם אחת פסוק שלם. אך ההכנה כשאתה קורא קריאת התורה בענייני המעמדות, לא אפשר. אי אפשר לקרוא פסוק שלם. חייבים לחלק אותו לשניים. שואלת הגמרא למה חייבים לחלק אותו לשניים? ושמואל אמר פוסק, מה איתה מה לא אמר דולג? שיאמר כמו רב, שקוראים את הפסוק השלישי בשביל הראשון, ואחרי זה בשביל השני גם יכירו את הפסוק השלישי פעם נוספת. ואז עוד שני פסוקים נוספים. עונה הגמרא, גזרה משום הנכנסים. אלה שנכנסים לבית הכנסת באמצע קריאת התורה, והם שומעים רק את העולה שהתחיל מהפסוק, מהפעם השנייה שחזרנו על הפסוק, אז מה הוא שומע? הוא בא לבית הכנסת, והוא שומע איך הבעל קורא מתחיל לקרוא פסוק שלישי, מתחילת הפסוק השלישי. שלישי, רביעי, חמישי, שלושת הפסוקים האלה. ואז הוא לבד חושב, רגע, ומה עם שני הפסוקים הראשונים פה? בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, והארץ יתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום ורוח אלוקים מרחפת על פני המים. שני הפסוקים האלה, מה, מתחילים קריאת התורה בפסוק השלישי? לא יכול להיות, רק מה? העולה הראשון קרא כנראה את שני הפסוקים האלה. ואז יטעה י... הנכנס לומר שאפשר קריאת התורה לקרוא שני פסוקים. כדי שלא תבצר טעות כזאת, אי אפשר לחזור על אותו פסוק פעמיים. אתה חייב אין לך ברירה, תחלק את הפסוק לשני חלקים. הוא יראה שאתה התחלת את הקריאה באמצע הפסוק, הוא יבין שהראשון קרא שניים וחצי פסוקים, והשני קורא עוד שניים וחצי פסוקים. וכן, אנחנו גם כן לא יכולים לתת לשני שעולה להתחיל לקרוא בפסוק הרביעי. אם יש פה רק חמישה פסוקים, למה? ומשום היוצאים. אחד היה בבית הכנסת, הוא שמע את העלייה הראשונה. העולה הראשון עלה, קראו לו שלושה פסוקים, ואז נשארו עוד שני פסוקים עד סוף הפרשה. הוא עכשיו יוצא מבית הכנסת, הוא חייב למהר, הוא קיבל קריאה דחופה, הוא חייב לעזור, הוא חייב להציל. יש לו סיבה דחופה שהוא חייב לצאת. הוא יודע שהוא יצא אחרי שקראו שלושה פסוקים, ועכשיו נשארו שני פסוקים עד, עד סוף הפרשה. הוא יטעה לומר שלעולה הבא ייתנו רק שני פסוקים. ומשום היוצאים, לכן תקנו, שצריך לחלק את הפסוק האמצעי לשניים, ולא לתת לאחד את כל הפסוק האמצעי, את כל הפסוק השלישי. מקשה הגמרא, טבעי. האמת היא שהקושייה הזאת מובאת גם במסכת תעני דף כ"ז עמוד ב', אבל היא מובאת בשינוי קטן. כאן הברייתא כותבת פרשה של שישה פסוקים, קוראים אותה בשניים. בזה אין שום הבדל, זה כולם מסכימים. אם יש לך מספיק שישה פסוקים לשני העולים, כל אחד שלושה פסוקים, הכל מסודר. כל הדגש הוא, מה קורה כשיש לי פרשה ושל חמישה פסוקים. אז אם באמת אני יכול לתת את זה לאדם יחיד, גם אין בעיה, אתה קורא אותה ביחיד. עכשיו, במסכת תענית הבריתא ממשיכה ואומרת ככה. ואם יש כאן שניים שצריכים לקבל את העלייה, אז הראשון קורא שלושה פסוקים, והשני קורא שניים מפרשה זו ואחד מפרשה אחרת. כאן, מה כתוב? אם קרה הראשון שלושה, אז השני קורא שניים מפרשה זו ואחד מפרשה אחרת. בכל אופן, יש כאן בעיה. אי אפשר את החמישה פסוקים לחלק לשני אנשים. אלא מה אתה עושה? אם הראשון קרא שלושה, השני קורא שניים מפרשה זו. ולפי דעת התנא הראשון כאן בברייתא, הוא קורא עוד פסוק אחד מפרשה אחרת. אנחנו אמרנו שאי אפשר רק פסוק אחד. אין קוראים לפרשה הבאה פחות משלושה פסוקים, כי אנחנו פוסקים כמו, ויש אומרים, שצריך לקרוא שלושה פסוקים. למה? לפי שאין מתחילים בפרשה פחות משלושה פסוקים אחרי ההתחלה של הפרשה. עכשיו, מהברייתא במסכת תענית, יש קושייה גם על רב וגם על שמואל. למה? כי שם הברייתא אומרת, הראשון קורא שלושה, והשני קורא שניים מפרשה זו ואחד מפרשה אחרת. ואם היא תאים נכונים דבריהם של רב ושמואל, למה להיכנס לפרשה אחרת בכלל? יש לך חמישה פסוקים, אתה יכול ביצורה יפה מאוד לחלק אותה לשני אנשים. לפי דעתו של רב, למען דאמר דולג, שאתה יכול לקרוא את הפסוק האמצעי גם בשביל העולה הראשון וגם בשביל העולה השני, נדלוג, גם כאן, ולמען דאמר, אז זאת אומרת, אתה יכול פשוט לחזור שוב על הפסוק השלישי, ולפי זה יהיה קשה גם מהברייתא לפי הלשון שלנו כאן, שמדובר שכבר קרה הראשון שלושה. אתה לא יכול לומר, טוב, שהראשון יקרא חצי והשני יקרא את החצי השני של הפסוק האמצעי. כי מדובר שהוא כבר קרא שלושה פסוקים. אז לפי דעתו של רב, בסדר? אז שהעולה השני יקרא שוב את הפסוק השלישי, את הפסוק האמצעי. אבל לפי איך שהגרסה במסכת תענית, שמדובר בראש עדיין לא קראו בכלל. אתה... הוא בא לשאול, יש לי פה חמישה פסוקים, מה אני עושה? יש לי פה שני עולים, אומרת לו הברייתא, הראשון יקרא שלושה פסוקים, והשני יקרא שניים מפרשה זו ואחד או שלושה מפרשה אחרת. למה? גם אם הוא כבר קרא שלושה פסוקים, אז למאן דאמר דולג, נדלוג, שהעולה הבא יקרא פעם נוספת את הפסוק השלישי, ואז יקרא עוד שני פסוקים. יהיה לו סך הכל שלושה פסוקים. לפי הגרסה בתענית אפשר לגרוס, ולמאן דאמר פוסק נפסוק, שאפשר לחלק את הפסוק האמצעי לשני חלקים. בעצם ההבדל בין כאן לתענית, שכאן אנחנו מדברים על בן אדם ש... כבר קרה שלושה פסוקים, אז אתה לא יכול להגיד, טוב, אז, אז למאן דאמר פוסק נפסוק, שיפסוק באמצע הפסוק, כי מדובר שהוא כבר קרה. לכן יש כאלה שלא גורסים כאן למאן דאמר פוסק נפסוק. אבל במסכת תענית כן, כי שם מדברים שעדיין לא קראו בכלל. מחלקים כרגע את הפסוקים, אז אומרים שהראשון קורא שלושה והשני שניים מפרשה זו ואחד או שלושה מפרשה אחרת. למה? תחלק את הפסוק האמצעי חצי לזה וחצי לזה. עונה הגמרא. אם אפשר, כמו בימי שני וחמישי, שכל הפרשה שייכת לעניינו של יום, אז אתה יכול לקרוא מהפרשה הבאה גם כן. דהיינו, מה זה פרשה הבאה? יש פרשת נוח למשל? יש לך את הפרשה הראשונה? או נדבר באמת על פרשת בראשית, כי זה באמת, ככה באמת. פרשת בראשית, אנחנו מדברים עכשיו, שני וחמישי, אחרי שמחת תורה. אם יש לך איזה יום חמישי אחרי שמחת תורה, אתה קורא פרשת בראשית, ריח של התחדשות באוויר. עכשיו, העולה הראשון, אתה יכול לתת לו את כל, השל... אתה יכול לתת לו שלושה פסוקים בראשית ברא אלוקים וכולי, את כל השלושה פסוקים. העולה השני, תיתן לו שני פסוקים ועוד שלושה פסוקים. מה הבעיה? מפרשה של יאיר עקיע ביום השני. והעולה, יש לך מספיק פסוקים, כל פרשת בראשית אתה יכול לתת לו. אין לנו בעיה לגלוש. לפרשה, מה שנקרא, פתוחה וסתומה, אחרת. אבל שאני, לכן, שאני אתם אפשר באחי, בשני ובחמישי, באמת זה אפשרי לתת פסוקים מפרשה הבאה. לכן לא צריך לדלוג ולא צריך לחלק את הפסוק האמצעי לשניים. אבל במעמדות, שאנחנו רוצים לקרוא רק את הפרשה של יום ראשון ושני, אז אנחנו לא יכולים... להיכנס יותר מדי לפרשה הבאה. יש לנו פה בסך הכל חמישה פסוקים מפרשה זו ועוד שלושה פסוקים מפרשה אחרת ואנחנו צריכים לתת את זה לשלושה עולים. לכן אנחנו או מחלקים את הפסוק האמצעי או חוזרים עליו פעמיים בשביל שני העולים. וכן אותו דבר בראש חודש. או שאנחנו מחלקים את הפסוק האמצעי או שאנחנו קוראים את הפסוק האמצעי לשני עולים. אמר רבי תנחום, אמר בשם רבי יהושע בן לוי היה לנו בברית הוויכוח, האם כשמתחילים פרשה חדשה אפשר להתחיל פסוק אחד או שחייבים להתחיל שלושה פסוקים? הלכה כאש אומרים שחייבים להתחיל שלושה פסוקים. ואמר רבי טאונחום, אמר בשם רבי יהושע בן לוי, שגם במקרה שאין עליו ויכוח, גם אז, כן, גם במקרה שאתה בא להשאיר לקראת סוף הפרשה, שכולם יודעים שחייבים להשאיר שלושה פסוקים אתה לא יכול לסיים קריאת התורה. לאחד מהעולים כשנשארו לך עד סוף הפרשה פחות משלושה פסוקים גם אז ואמר רבי תנחום אמר רבי שועה בן לוי גם אז תל, אסור לך להשאיר פחות משלושה פסוקים כשם שאין מתחילים בפרשה פחות משלושה פסוקים כך אין משאירים בפרשה אתה לא יכול לסיים לקרוא כשנשארו לך פחות משלושה פסוקים לפני סוף הפרשה הבאה שאולת הגמרא זה שנשארו לך פחות משלושה פסוקים אתה לא יכול כאן לעצור קריאת התורה פשיטא אשתא, ומה התחלת, ומה לפתוח פרשה אחרת? דקמא קיל תנא קמא, תנא קמא, התנא הראשון הבא הסובר שאפשר לקרוא רק פסוק אחד מפרשה הבאה, לא חייבים לקרוא בפרשה הבאה שלושה פסוקים. מחמרי יש אומרים, האש אומרים, מחמרים ואומרים שחייבים לקרוא שלושה פסוקים, ואתה פוסק כמו דעתם, אז פה לעניין שיעור. שאתה קראת ועכשיו אתה רוצה לסיים את הקריאה ונשארו לך פחות משלושה פסוקים לפני סוף הפרשה. דה מחמיר אפילו תענקמה, שאפילו תענקמה סוברים. פרשה של חמישה פסוקים, לכתחילה קוראים אותה רק ביחיד. שאסור לה הראשון לקרוא שלושה פסוקים ולשאר שני פסוקים. לא כל שכן דה מחמירי. יש אומרים, לא, לא כל שכן יש אומרים מחמירים בזה ובוודאי שנפסוק כמותם. עונה הגמרא, יש חידוש גם לפסוק ולומר. שכשאני קורא בתורה ונשארו לי שלושה, פחות משלושה פסוקים, אסור לי כאן לעצור. אני חייב להשאיר לפחות שלושה פסוקים או לסיים עד סוף הפרשה. למה? יכול להיות שכאן אנחנו נקל, ואנחנו נסבור שכן מותר להשאיר כמה פסוקים לקראת סוף הפרשה, פחות משלושה פסוקים. למה? מהו דה תימה? נכנסים אלה שבאים מאוחר לבית הכנסת, לצערנו הרב, אנחנו מכירים את זה. אנשים כאלה שכיחי, הם מצויים. לבוא מאוחר זה דבר יותר מצוי מאשר לצאת לפני הזמן. יוצאים באמצע קריאת התורה לא שכיחי דנף, דמאפקי, דמנחי ספר תורה ונפקי. לא מצוי שאנשים ישאירו ספר תורה באמצע קריאת התורה ויצאו החוצה. לכן, אין לנו מה לחשוש גזרה משום היוצאים. שבאדם היה פה בזמן קריאת התורה, הוא ראה שאחד קרא שלושה פסוקים ונשארו כאן שני פסוקים לסוף הפרשה. לא חוששים שהוא עכשיו יצא והוא יהיה סבור, נשארו שני פסוקים, בטח העולה הבא עכשיו יקרא רק שני פסוקים. כי מן הסתם הוא יישאר, והוא יראה שהעולה הבאה לא יקרא רק שני פסוקים, אלא יקרא גם מפרשה הבאה איזה פסוק או שלושה פסוקים. ככה הייתי סבור לומר, ולכן לא יהיה בעיה לסיים קריאת התורה כשנשארו לי שני פסוקים לקראת סוף הפרשה. גם משמעלן, לכן מחדש רבי תנחום, שיש שאומרים אוסרים אפילו להשאיר פחות משלושה פסוקים. לסיים קריאת התורה שנשארו לך פחות משלושה פסוקים עד סוף הפרשה, אתה לא יכול לסיים במקום כזה. שואלת הגמרא ותנא קמא, שהוא כן חילק, הוא סובר שלסיים קריאת התורה שנשארו לך פחות משלושה פסוקים עד סוף הפרשה, זה אתה לא יכול. אבל להתחיל לקרוא פסוק אחד בפרשה הבאה, זה אתה כן יכול. מה ישנה שיהיו רדי לא משום יוצאים? למה אתה אומר שהקורא בתורה... לא יכול לסיים את קריאת התורה של עולה אחד שנשארו לו פחות משלושה פסוקים עד סוף הפרשה, כי חוששים שבן אדם עכשיו יצא מבית הכנסת והוא ידע שנשארו רק שני פסוקים, הוא יהיה סבור שהעולה הבא יקרא שני פסוקים, ואז הוא יסבור שמותר לקרוא רק שני פסוקים. ולכן אתה אומר שאסור אלא חייבים להשאיר לפחות שלושה פסוקים לקראת סוף הפרשה. אז למה לפי דעת תנא קמא, להתחיל בפרשה פסוק אחד מותר כן. התכולי נמי תאסור. למה? גזרה משום הנכנסים. כי בן אדם שבא עכשיו לבית הכנסת, אחרי שקרא את הפסוק אחד בתחילת הפרשה, הוא יהיה סבור כשהוא רואה שהעולה הבא, הוא לא שמע את הקריאת התורה הקודמת, הוא עכשיו נכנס. הוא רואה ש... שהקריאת התורה פה עכשיו מתחילים פסוק שני. או פסוק שלישי. אז מה הוא יהיה סבור? שבטח העולה הקודם קראו לו פסוק אחד או שניים רק. מתחילת הפרשה קראו לו פסוק אחד או שקראו לו שני פסוקים והוא יטעה לו לחשוב שלא צריכים לקרוא דווקא שלושה פסוקים. גזירה משום הנכנסים תאסור להתחיל בפרשה פסוק אחד או שני פסוקים אלא יצטרכו לקרוא שלושה פסוקים. עונה הגמרא יש הבדל. מי שיוצא מבית הכנסת לא יברר מה עשו, אלא הוא יסיק מסקנות לבד. בטח העולה הבא קורא רק שני פסוקים. כי נשארו לו רק שני פסוקים עד סוף הפרשה. אין לו את מי לשאול מה היה בסוף, הוא לא זוכר אחר כך לשאול. אבל, אלה שנכנסים עכשיו לבית הכנסת, אמרי מאן אייל, מי שנכנס מאוחר, אז קודם כל הוא בבית הכנסת. הוא בין אנשים מראי שמיים, שעכשיו שומעים קריאת התורה, או שעכשיו מסיימים לשמוע קריאת התורה. אז, והוא רואה שמתחילים לקרוא פסוק שלישי, הוא ישאל, רגע, מה, העולה הקודם קיבל רק שני פסוקים? מה, העולה הקודם קיבל רק פסוק אחד? איך ייתכן? יסבירו לו, לא, קראו לו מהפרשה הקודמת גם כן. הוא יבוא ויברר, שיולי שאיל, להלכה. שלח לי רבה, ברי דה רבה, לרב יוסף. הלכתה מאי? רש"י נוקט שהשאלה היא לעניין מעמדות. שהיום לא מצויים, קריאת המעמדות, כי היום לצערנו כרגע. אנחנו מקווים שמה, שמה שאמרתי היום, הכוונה בזמן השידור. בזמן שמיעת השידור זה כבר לא יהיה... נוגע, אבל על כל פנים, בזמן ש... שאין בית מקדש, בזמן שאין בית מקדש, הרי אין מעמדות, אין קריאת מעמדות. אז לכאורה הדבר הזה לא נוגע היום בזמננו, לפי הכשרה ד... שמבאר שהשאלה להלכה זה לעניין קריאת המעמדות. אבל באמת, הגאונים והריף סוברים שהשאלה היא לעניין קריאת התורה של ראש חודש. גם כן. אין חתמיי, מה עושים? יש לנו בראש חודש ארבעה עולים לתורה. ויש לנו פרשה אחת של שמונה פסוקים, של פרשת התמיד, פרשה שנייה של שני פסוקים, שלו ביום השבת, ופרשה שלישית של ובראשי חודשכם, שיש שם רק חמישה פסוקים, איך מחלקים אותה לארבעה עולים? שלח לי, אז רבי יוסף ענה לו, הלכת כמו רב, דולג, שחוזרים על פסוק אחד פעמיים. ומי האמצעי דולגן? השני הוא זה שדולג, דהיינו. העולה הראשון, ככה גם נפסק להלכה לפי רוב הקהילות בעם בא... ישראל, הראשון קורא, וידבר ישם משה לאמור, פסוק אחד, צב את בני ישראל ואמרת עליהם את קרבני לחמיא לישי, פסוק שני, ואמרת להם זה האישה שתקריבו להשם, פסוק שלישי. זה הראשון. והשני דולג, מה הכוונה? העולה השני מתחילים לו שוב פעם את הפסוק השלישי של ואמרת עליהם ואז קוראים לו גם כן את הכבש האחד תעשה בבוקר וגם ועשירית עייפה שזה שלושה פסוקים עד כאן קראנו חמישה פסוקים העולה השלישי הוא קוראים לו את השלושה פסוקים האחרונים הרי יש לנו שמונה פסוקים חמישה קראנו לשני הראשונים ואז נשאר לו עוד שלושה פסוקים, אז יקרא את זה העולה השלישי, והוא כבר יקרא עוד שני פסוקים שלו ביום השבת, שזה פרשה בפני עצמה. והעולה הרביעי קורא הוא בראשי חודשיכם, תקריבו עולה להשם. את החמישה פסוקים האלה. זה מה שנפסק באמת להלכה. הרמב"ן מקשה, איך אפשר לקרוא, להתחיל מהפסוק השלישי, ואמרת עליהם? הרי מי שייכנס עכשיו לבית הכנסת, הוא לא שמע את העולה הראשון. לא ידע שהעולה הראשון קרא שלושה פסוקים. הוא יהיה סבור שהוא קרא רק שני פסוקים, כי הנה אתה רואה מתחילים מהפסוק השלישי. עדיין יש פה גזרה משום הנכנסים. בכל זאת, כותב הרמב"ן לא לשנות את המנהג. וכך מביא הביור הלכה, סימן תכ"ג, שם. אבל בכל זאת, יש את דעתו של הגרא, הגאון מווילנה, שהוא סובר. באמת לקרוא בסדר שונה, כדי לא להגיע לחשש הזה. ולכן, העולה הראשון יקרא כמו שאנחנו רגילים, כמו שאנחנו נוהגים, את השלושה פסוקים הראשונים. העולה השני לא יחזור על הפסוק השלישי, אלא יתחיל מהפסוק הרביעי. את הכבש האחד תעשה בבוקר, עד סוף הפרשה, לפני וביום השבת. העולה השלישי בעצם יקרא כמו שאנחנו נוהגים שהוא יקרא, אבל לפי דעתו של הגר"א הוא בעצם חוזר על השלושה פסוקים האחרונים של פרשת התמיד. עולה תמיד העשויה בהר סיני, הוא קורא את השלושה פסוקים האלה והוא כבר מוסיף גם ביום השבת, כמו שאנחנו נוהגים, ואז העולה הרביעי קורא הוא בראשי חודשיכם גם כמו שאנחנו נוהגים. זה לפי... דעת הגר"א. עכשיו אנחנו עוברים לנושא אחר, ומי שצריך רווח להתבונן בין פרשה לפרשה, יכול לעשות איזושהי עצירה קלה ולעבור לנושא הבא. למדנו במשנה, זה הכלל. כל שיש בו מוסף ואינו יום טוב, קוראים ארבעה פסוקים. על איזה זמן מדובר פה? מתי יש מוסף והוא לא יום טוב? ראש חודש וכל המועד ובאמת קוראים ארבעה עולים. הגמרא מסתפקת מה המשמעות של המילה מוסף האם זה תפילת מוסף או תפילה נוספת ואם זה תפילה נוספת אולי גם הכוונה לתענית ציבור אולי גם בתענית ציבור יקראו ארבעה עולים. היא באה להוא תענית ציבור בכמה עולים קוראים בתורה מצד אחד אפשר לומר, דווקא ראש חודש וחול המועד, דא קורבן מוסף, אז קוראים ארבעה עולים. אבל לך בתפילה ציב... בת... של תענית ציבור, דא קורבן מוסף. אז לא, לא יקראו ארבעה עולים, אלא שלושה, כמו שככה הלכה. עוד דילמה, מצד שני אפשר לומר, הכנה מתענית ציבור, איכא מוסף תפילה. יש תוספת תפילה שאומרים, עננו, השם עננו. ביום צום תעניתנו, ואולי זה גם נקרא מוסף, ואז בקריאת התורה נקרא ארבעה עולים. מנסה הגמרא לתרץ מהמשנה שלנו, אבל תדייק מפה, תדייק משם הפוך, אז אין לנו ראייה. למה? תשמע, תחילת המשנה אתה יכול לדייק מזה שכתוב בראשי חודשים ובחוליו של מועד, דווקא אז קוראים ארבעה. מה תדייק? אה בתענית ציבור קוראים שלושה. אז אם ככה אני אקשה לך, בוא תראה את תחילת המשנה. איימא רישא, דווקא בשני ובחמישי, ובשבת במנחה קוראים שלושה. תדייק מפה אה בתענית ציבור קוראים ארבעה. אלא מהמשנה הזאת, מהלקה למשמע מינא. אי אפשר להוכיח לא לכאן ולא לכאן. אז אולי נוכח ממעשה שהיה. תשמע, דרב איקלה לבבל בתענית ציבור. מזדמן לשם. קם קרא בספרה. הוא קרא, קיבל עלייה, קריאת התורה. צריך להקדים, אנחנו נוהגים היום שכל אחד שעולה לתורה מברך לפני, לפני, שקור, לפני הקריאה ואחרי הקריאה. לפני הקריאה אשר בחר בנו ואחרי הקריאה שנתן לנו. אבל בזמן המשנה לא כל אחד שהיה עולה לתורה היה מברך גם לפני וגם אחרי, אלא תחילת קריאת התורה, מי שהיה עולה ראשון היה מברך את הברכה הראשונה של אשר בחר בנו. סוף קריאת התורה, מי שהיה שהעול... עולה אחרון, הוא בסוף היה מברך את הברכה האחרונה שנתן לנו. וכל אלה שהיו עולים באמצע היו... לא היו מברכים. עכשיו, רב הזדמן לבבל ונתנו לו עלייה. והוא בירך לפני והוא לא בירך אחרי. פתח בריך וחתים ולא בריך. אפשר להסביר את המעשה שלו בשני אופנים. אופן ראשון, שהוא קיבל את העלייה הראשונה. וכאן צריך להבין, הרי הוא לא כהן, איך הוא קיבל את העלייה הראשונה? אופן שני, שהוא אמנם לא היה כהן, והוא גם לא קיבל את העלייה הראשונה, אז למה הוא בירך רק לפני הקריאה שלו, כי בזמנו, ואיפה שהוא היה מתפלל, המנהג היה שכל אחד מהעולים היה מברך לפניה. דהיינו. הראשון בוודאי היה מברך ברכה לפני שהוא התחיל לקרוא בתורה, אבל גם העולים שבאו לאחר מכן היו מברכים לפני קריאת התורה, וזה שהיה עולה אחרון היה מברך גם לאחריה. זאת אומרת, אצל רב היה מנהג, אפשר להגיד, זו אפשרות שהגמרא מביאה בהמשך, אפשר להגיד שבבית מדרשו של רב, כל מי שהיה עולה לתורה, היה מברך לפניה. לאחריה, רק האחרון היה מברך. למה? גזרה משום אלה שבאים מאוחר. כשהם רואים בן אדם קורא בתורה בלי לברך, הם יהיו סבורים שלא בירכו. או שבשבילהם צריך על כל פנים לברך, כי הם עכשיו מתחילים לשמוע קריאת התורה. היו אנשים שבאו מאוחר לבית הכנסת. לכן היו צריכים לברך בשביל העולים הבאים עוד פעם את הברכה הראשונה. אבל אף אחד לא היה יוצא באמצע. לכן לא היה צריך לברך בסוף בשביל אלה שיצאו. בשביל אלה שהולכים לצאת. אז זה היה מין סוג של שלב באמצע כזה. אנחנו היום קוראים גם בהתחלה וגם בסוף לכולם, אבל בבית מדרשו של רב יכול להיות שהיו מברכים רק לפני. כל יום היו מברכים לפני, ואחרי רק האחרון היה מברך. אז זו האפשרות השנייה לבאר. ולפי זה, למה באמת רב לא בירך לאחריה? כנראה שהוא לא, לא עלה האחרון. למה הוא לא עלה האחרון? הוא הרי לא כהן ולא לוי, אז הוא עלה עליית שלישי. תענית ציבור, עליית שלישי זה לא עלייה האחרונה? למה הוא לא בירך לאחריה? מוכח מכאן. שבתענית ציבור יש ארבעה עולים, לכן רב לא היה, כשהוא היה עולה שלישי הוא לא היה עולה אחרון, כי גם יש עולה רביעי. זה ההוכחה שהגמרא רוצה להוכיח. לא עוד חלק בהנהגה של רב, שאותה אנחנו נבאר בסוף השיעור בעזרת השם. נפול כולי עלמא אנפיו. הציבור נפלו על פניהם, נפילת אפיים. ורב לא נפל על הפה, רב לא עשה נפילת אפיים והגמרא תבהר מה זה נפילת אפיים ולמה רב לא עשה את זה. אבל קודם כל הגמרא מדייקת מהחלק הראשון. כמה עולים בתורה יש בתענית ציבור, מי כדי? רב לכאורה צריך לבאר שהוא עלה בעליית ישראל קרא כי הוא לא היה כהן ולא היה לוי והוא בירך לפני, והוא לא בירך בסוף. מה הייתה מה חתם ולא בריך? למה הוא לא בירך בסוף? <אח> לאו משום דבעי אלה מקרא אחרינה בתרי, וכי זה לא בגלל שהוא לא היה עולה האחרון, אלא יש עולה רביעי, אז יש הוכחה מפה שבתענית ציבורי יש ארבעה עולים? דוחי לא הגמרא לא, אפשר להסביר את האפשרות השנייה. רב בכהנא יקרא, הוא קרא בעלייה הראשונה של כהן. ולכן הוא בירך רק בהתחלה, אבל לא בירך בסוף, כי הוא לא היה האחרון. אבל הוא הרי לא היה כהן. כן, אבל אדם שהוא גדול מאוד בדורו, בתורה, עולה כהן גם. יכול לעלות בכהן. והרב הונא, שלא היה כהן, קראי בקהני, הוא קרא את העלייה הראשונה, עליית כהן. נעשה הגמרא לברר, כן, רב הונא, הסיבה שהוא קרא עליית כהן, כי הוא היה כל כך גדול, שהכהנים לא היו, לא התקרבו כביכול למעלתו. לכן הוא היה חשוב מהם. בשלמה שלמה רב הונא הוא קרא בכהן, דאפילו רבאמי ורב אסי, שניהם שהיו חכמים גדולים בתורה, והם גם היו כהנים. חשיב עד דארא דישראל. הם היו כהנים וגם היו תלמידי חכמים בארץ ישראל, אבל מכ"כ פולי לרב הונא, הם היו כפופים אליו. לכן רב הונא יכל לקבל עליית כהן, הוא קדם להם. אלא רב הרי האיכה שמואל, וטוב לדעת ששמואל היה כהן. סתם טוב להכניס את זה באיזשהו תא בתאי הזיכרון, ששמואל היה כהן. דכאה אהבה. והרי כשהיו מכבדים את רב ושמואל, רב תמיד היה מכבד את שמואל שילך לפניו. הוא דבר עליה. אז אם כן, איך רב קיבל עליית כהן? עונה הגמרא, האמת, שמואל נע ממי חפה וכי אפלה לרב. שמואל היה מכניע את עצמו לרב. ורב הוא דאבד לי כבוד, רב מצד עצמו כיבד את שמואל משום מעשה שהיה שלא נעריך בו כעת, וכאביד לי כבוד זה רק בפניו של שמואל. אבל מכיוון שמה, שרב בעצם היה, מה, הייתה מעלתו וחשיבותו גדולה יותר, לכן שלא בפניו לא אביד לי את הכבוד הזה, הוא לא עשה לו את הכבוד. לכן כששמואל לא היה נוכח בית הכנסת, רב עלה בעליית כהן. אז אם כן, אפשר להסביר את ההנהגה הזאת של רב, למה הוא לא בירך אחרי שהוא סיים קריאת התורה, והוא רק בירך לפני, או בגלל שהוא קרב בתעלייה הראשונה, לכן הוא בירך את הברכה הראשונה. וזה כמו מה שהיה בהתחלה, התקנה הראשונה, שמברכים רק העולה הראשון את הברכה הראשונה. או אפשר לבאר שזה כבר היה אחרי שהתחילו לתקן. חלקית, שיברכו כל אחד מהעולים לתורה, אבל אז רק מי שעלה, מי שעלה היה מברך רק לפני, לא היה מברך גם אחרי, רק האחרונה היה מברך אחרי. מנסה הגמרא עכשיו להוכיח שהאפשרות, שהסיבה שרב עלה זה בגלל שהוא היה עלה בעליית כהן, לכן הוא בירך לפניה, זאת חייבת להיות האפשרות היחידה, והגמרא תדחה את זה. אך הנה מסתברא דרב בקרא נקרא. ככה מסתבר להוכיח, אולי נוכיח שזו הסיבה היחידה למה רב בירך לפני ולא אחרי, כי הוא קרא עליית כהן. דאיסל קלטח בישראל קרא. אם תרצה לומר שהוא קרא את העלייה השלישית, לפניה מהי תמה בריך, למה הוא צריך לברך לפניה? הרי בהתחלה, בזמן המשנה, היו מברכים ברכת ה... אלה שעולים לתורה, רק העולה הראשון היה מברך רק את הברכה הראשונה, והעולה האחרונה היה מברך רק את הברכה האחרונה. עונה הגמרא, מדובר פה לאחר התקנה שכל אחד מהעולים מברך. לכן הוא בירך למרות שהוא עלה עולה שלישי. נשאלת השאלה, יחי, לאחריה נמי. אז למה הוא בירך רק לפניה? למה הוא לא בירך לאחריה? אחרי התקנה הרי תיקנו גם שלאחריה צריך לברך כל אחד מהעולים. עונה הגמרא, כל התקנה הייתה בגלל שהיו כאלה שנכנסו באמצע קריאת התורה ויצאו באמצע קריאת התורה, לכן היו צריכים לברך בשביל אלה גם בהתחלה וגם בסוף לכל אחד מהעולים. אבל שאני איכא דייטיב רב. הדבר היה שונה בבית דמעל איילי, אנשים היו נכנסים באמת מאוחר, ולכן בשבילם היו צריכים לברך פעם נוספת לפני העלייה, על כל עלייה ועלייה. אבל, מי שכבר היה בבית המדרש, מאיפק לא נפקי, לא היו יוצאים בזמן של קריאת התורה. אנשים היו יודעים לא לצאת באמצע קריאת התורה. לכן, לברך מי שעולה לתורה, היו מברכים. למה? כי היו כאלה שנכנסו באמצע קריאת התורה, והם לא שמעו את הברכה מראשון שקרה, אז היו מברכים פעם נוספת. אבל בסוף הקריאת התורה לא היה אף אחד שלא נשאר עד לסוף. אז כולם הרי היו בסוף קריאת התורה, אז הם שמעו את הברכה בסוף קריאת התורה ממי שעלה אחרון, בסיום קריאת התורה. אם כן, אפשר להסביר את הסיבה למה. רב בירך לפני העלייה ולא אחרי בשני דרכים. דרך ראשונה הוא עלה עליית כהן. ולכן הוא בירך בהתחלה ולא בסוף. אבל זה לא מוכח. כי אפשר גם לומר שהסיבה שהוא בירך בהתחלה ולא בסוף מכיוון שבתענית ציבור אולי אפשר לבאר. יש ארבע עולים, והוא עלה את העליית שלישי, ובמקומו היו כל אחד מהעולים מברכים לפני ולא לא אחרי. מכיוון שהוא היה העולה השלישי, הוא בירך לפני ולא אחרי, כי העולה הרביעי הוא זה שבירך אחרי. אבל הוכחה אין. הוכחה אין לא לזה שרב בירך ועלה לתורה הראשון, כי אפשר לבהר שהוא עלה שלישי, והסיבה שהוא בירך רק לפני, מכיוון שבמקומו היו מברכים כל אחד מהעולים לפני, וגם אין הוכחה שהיו ארבע עולים. ולכן רב בירך לפני ולא אחרי, כי יכול להיות שהיו שלושה עולים, והסיבה שהוא בירך לפני זה כי הוא עלה ראשון. כל פעם, כשתרצה להוכיח מפה, אני אגיד לך אולי תסביר אחרת, וכשתרצה להסביר את אחרת, אני אגיד לך אולי תסביר את ההסבר הראשון, אז אין ראיה לאף אחד מההסברים. בכל אופן, השאלה עדיין עומדת בעינה. תענית, כמה עולים? שלושה או ארבעה? תשמע. זה הכלל. כל יום שיש בו אנשים עסוקים, יש בו ביטול מלאכה לעם. ואם אתה תאריך מדי הרבה בתפילות ובקריאת התורה, אתה מבטל את העם ממלאכתם. אז קוראים שלושה קרואים. איזה יום? כגון תענית ציבור. יש פה הוכחה. תענית ציבור קוראים שלושה קרואים. וכן תשעה באב. תשעה באב אנחנו בזמננו לא עושים מלאכה. אבל במסכת פסחים כתוב, מקום שנהגו לעשות מלאכה בתשעה באב, עושים. אז זה לא איסור לעשות מלאכה, אלא זה מנהג. ומכיוון שהיום אנחנו קיבלנו את זה כמנהג, אז לא עושים מלאכה בתשעה באב. לכן זה לא מוגדר כיום שיש בו ביטול מלאכה לעם, קוראים שלושה קרואים. ויום שאין בו ביטול מלאכה לעם, כי הוא לא יום שעושים בו מלאכה, כגון ראשי חודשים. ראשי חודשים זה יום שלא עושים בו מלאכה? ראשי פה מביא דבר נפלא מאוד. ממורו הזקן, שהיום ראש חודש אסור בעשיית מלאכה לנשות ישראל. שכה, בשכר על זה שהם לא פירקו את נזמיהן בשביל לתת, לעשות מזה את עגל הזהב במדבר. מביא פה בסוגריים תוספות. ואני מצאתי בפרק מ"ה דברייתא דרבי אליעזר, בזמן שהייתה את הבוקה ומובלקה, מה שנקרא. משה רבנו מתעכב בשמיים, ועם ישראל לא אומרים, תשמע, הוא לא הולך לרדת. נבהלו, התחילו לעשות עגל. רצו להביא מכולם זהב, להשליך בתוך האש. שמעו אנשים ולא רצו לתת מזמיהם לבעליהם, אלא אמרו להם, אתם רוצים לעשות פסל ומסכה שאין בו כוח להציל? פסל? לא מסכימו עוד לתת את הנזמים. ונתן הקדוש ברוך הוא שכרם של נשים בעולם הזה, שיהיו משמרות ראשי חודשים יותר מן האנשים. אגב, אפשר פה לדייק פה בדברי רש"י, שגם אנשים צריכים להימנע קצת מעשיית מלאכה בראש חודש. ולעולם הבא גם כן יש להם שכר. הן עתידות להתחדש כמו ראשי חודשים שנאמר, תתחדש כנשר נעורייכי. אומר רש"י, ומקרא מסייעו, יש פסוק שמסייע, שראש חודש הוא יום שלא עושים במלאכה. דכתיב אשר נסתרת שם ביום המעשה. יום לפני ראש חודש נקרא יום המעשה בנביא. תרגם יונתן מנוזיאל, מה זה יום המעשה? יום הדחולה. יום חול זה יום המעשה. ואת אמנמי גבי ראש חודש כאה, זה היה יום לפני ראש חודש. אמר לי מחר חודש, הוא אומר לו. וקרא אליה לערב ראש חודש, יום המעשה. על מה, מה אתה רואה מפה, שראש חודש לאו יום המעשה הוא. אז זה לעניין ראש חודש. כותב רש"י, שהוא יום שנשים לא עושות בו מלאכה, לכן זה נקרא יום שלא בטלים בו ממלאכה, כי האנשים לא, לא יוצאים למלאכה. נשאלת השאלה, אבל האנשים הרי כן עושים מלאכה. מביאה מורדכי באות תתוו. בשם רי, אומר רי, דמלאכה כבדה, כגון לחרוש ולזרוע, אסור אף לאנשים בראש חודש. גם אנשים צריכים להימנע מעשיית מלאכה כבדה בראש חודש. הריטווה מביא שהמנהג הזה לא נשתייר. היה מנהג גם אנשים וגם נשים שלא עושים מלאכה בראש חודש. אנשים המנהג לא נשאר, נשים המנהג כן נשאר. אבל בכל אופן, היום הזה, שראש חודש נקרא יום שאין בו ביטול מלאכה, כי הוא יום שלא עושים בו כל כך מלאכה. יש אומרים, הרי יש מצווה להרבות בסעודה בראש חודש, אז זה הסיבה שנמנעים קצת מעשיית מלאכה גם האנשים. וכמובן, חולו של מועד, ימי חול המועד. אסור לעשות מלאכה, אלא אם כן, זה הפסד, אולי צורך הרבים. כמו שמובא בהרחבה במסכת מועד קטן, אבל באופן כללי זה יום שלא לא עושים בו מלאכה, לכן אין בו ביטול מלאכה, קוראים ארבעה קוראין. בכל אופן, שמע מילה, כתוב פה מפורש, יום תענית ציבור כמה קוראים? כמה עולים לתורה? שלושה. אז יש לך תשובה לשאלה ששאלנו, באמת, יש שלושה עולים בתענית ציבור. אמר רב אשי, והנן לכאורה לא תנן הכי. לכאורה, מהמשנה אפשר לדייק, שבתענית ציבור כן עולים ארבע עולים. ארבעה עולים. כי המשנה, אחרי שהיא אומרת שבראש חודש ובכל המועד עולים ארבעה עולים, כתוב שם ככה. זה הכלל. כל שיש בו מוסף ואינו יום טוב, קוראים ארבעה. איזה ימים? ראש חודש וכל המועד, ודאי. יש בו מוסף, והוא לא יום טוב. אבל לכאורה, זה כבר אמרנו שבימים האלה קוראים ארבעה. להטויה מים, מה זה בא לרבות? לאו להטויה תענית ציבור ותשעה באב? וכי זה לא בא לרבות תענית ציבור ותשעה באב שעולים בהם, ארבעה עולים? שואלת הגמרא ולרבה שהיא מתניתין מני. מה אתה רוצה לומר, שבתשעה באב קוראים ארבעה עולים? לפי מי נאמרה המשנה הזאת? לא כמו תנא קמא ולא כמו רבי יוסי בברייתא, דתניא. חל תשעה באב להיות ביום שבכל אופן קוראים בו בתורה, בשני ובחמישי. אז קוראים בתורה שלושה עולים. והשלישי מפטיר, מפטיר אחד. ואם חל תשעה באב בימים שאין בהם קריאת התורה, ביום שלישי וביום רביעי, קורא אחד, ומפטיר אותו אחד, אומרת ההפטרה. רבי יוסי אומר, לעולם, כמו שאנחנו נוהגים לעשות, לא משנה מתי יאכל תשעה באב, כל יום בשבוע קוראים שלושה, והשלישי מפטיר, מפטיר אחד מהשלושה. בכל אופן, רואים מכאן שיש רק שלושה עולים בתשעה באב, אז כמו מי נאמרו דברי המשנה. אלא מה חייב להיות, שבתענית שבת... ציבור ובתשעה באב עולים שלושה עולים. ואם כן נשאלת השאלה, ולקשיא זה הכלל. למה המשנה אחרי שהיא אומרת מפורש שבראש חודש ובכל המועד קוראים ארבעה עולים? אומרת זה הכלל כל שיש, בו מוסף ואינו יום טוב קוראים ארבעה. איזה יום זה בא לרבות? ראש חודש וכל המועד כבר זה כתוב מפורש. אומרת הגמרא, לא, זה בא להטויה ראש חודש ומועד. שואלת הגמרא בעד, בעד יקתני לה בראשי חודשים ומועד קוראים ארבעה. מבארת הגמרא. מה שכתוב זה הכלל לא בא לרבות כלום. אלא מה זה בא לעשות? סימנה בעלמא יהיב. התנא נותן לנו סימן כדי שלא תהיה לנו טעות. והוא מפרט לא רק יום שיש בו מוסף ואינו יום טוב, אלא הוא מדבר איתך על עוד ימים. כל יום שיש בו תוספת מסוימת, מוסיפים בו גם עולים בקריאת התורה. דלותי שלא תאמר יום טוב וכולו של מועד, כי הדד איננו. אל תחשוב שכמו חול המועד ככה גם יום טוב, שקוראים בו רק ארבעה עולים. אלא, אחוז, נקות, היי כללה בידך. את הכלל הזה תיקח בידיך. כל דטף אלי מילתא מחברי. כל יום שנוסף בו תוספת מהיום האחר. הוא יותר מקודש מחברו. תפי לי גברא יתרה. מתווסף בו עולה נוסף בקריאת התורה. אילקח. בוא תראה. ימים רגילים של שני וחמישי, תענית ציבור, תשעה באב, עולים שלושה. יום שהוא מותר בעשיית מלאכה. אבל, בראש חודש ויחול המועד, שהם מעבר ליום חול רגיל, במה הם מעבר? דאיקה קרבן מוסף, קוראים ארבעה עולים. ביום טוב, שהוא יותר מימי חול המועד, דאסור בעשיית מלאכה, קוראים חמישה. ביום הכיפורים שנוסף בו איסור מעבר ליום טוב. כי אם אדם עושה מלאכה ביום טוב, הוא מקבל מלכות, הוא עבר הלא תעשה. אבל אם אדם עושה מלאכה ביום כיפור, הוא חייב מיטה בידי שמיים, כרת. דה אנוש כרת. הוא ביום כזה שהוא חמור יותר, כשאתה רואה את העונש על מי שעושה מלאכה, אתה מבין עד כמה זה חמור לעשות מלאכה ביום הזה, כי הוא יום מאוד מקודש, קוראים בו שישה, ובשבת שהוא גדול יותר מיום הכיפורים, יש לנו אותו אמנם כל שבוע, אבל הוא גדול יותר מיום הכיפורים. דאיקא איסור סקילה מיטה על ידי בית דין, מי שעושה מלאכה בשבת, קוראים בו שבעה עולים. גופה, נחזור לסיפור שהיה עם רב. איקלה לבבל בתענית ציבור, פעם הזדמן, התארח בבבל בתענית ציבור. קריאת התורה, קם קרא בספרה, פתח בריך, חתם ולא בריך. אמרנו כבר זה בהרחבה, שלפני העלייה הוא בירך, ובסיום העלייה הוא לא בירך. כאן אנחנו מתמקדים בהמשך, בחלק הבא בהנהגה שלו. הייתה נפילת אפיים. נפול כולה על מה האמפאי הוא. כולם נפלו נפילת אפיים. מה הפירוש? בפשטות הכוונה היא שמה שנקרא היום להשתחוות אצלנו. דהיינו שעומדים על הברכיים ומכופפים את הראש על הרצפה. זה נקרא נפילת אפיים כפשוטות. היום אף אחד לא עושה את זה ולא נוהגים לעשות את זה. ורב לא נפל על ענפי, רב לא עשה נפילת אפיים בצורה הזאת. שואלת הגמרא, מה איתה מה? רב לא נפל על ענפי, למה הוא לא עשה נפילת אפיים? מתרצת הגמרא כמה תירוצים. תירוץ ראשון, הרצפה של בית הכנסת הייתה רצפת של אבנים, הייתה. אבנים. ותניא, הפסוק אומר, ואבן משכית לא תיתנו בארצכם להשתחוות עליה. דורשים, על האבן, עליה היא אתה משתחווה בכל מקום שהוא בארצכם. אסור להשתחוות על גבי אבנים, רצפה של אבנים אסור להשתחוות. אבל אתה משתחווה על האבנים של בית המקדש. אבל אבנים מחוץ לבית המקדש אסור להשתחוות. כדאולה דאמר אולה לא אסרה תורה להשתחוות אלא רצפה של אבנים בלבד. לכן רב לא עשה נפילת אפיים, כי זה נקרא להשתחוות. שואלת הגמרא, יא מה עירי הרב? הוא הדתי היחיד שהיה שם בבית כנסת? מה זאת אומרת? למה האחרים כן השתחוו? אפילו כולו נמי אסור להם השתח... ליפול על פניהם. עונה הגמרא, כמי דרב הווהי, רק לפני רב היה רצפה מאבן. אבל לציבור היה רצפה לא מאבן, לכן הם יכלו כן ליפול לפ, על פניהם. שואלת הגמרא, ולייזי לגבי ציבורה, שרב יעזוב את המקום שלו, וילך אל הצ... למקום איפה שהציבור עומדים, ושם ייפול על פניו, ולנפול על הפה, שם זה לא רצפה של אבנים. הגמרא לא באה אליהם, יטרח ציבורה. רב לא רצה, לא רצה שהציבור יצטרכו לעמוד לפניו ולטרוח בשבילו. זה הסבר ראשון, למה רב... לא נפל על הפיו, כי זה היה רצפה של אבנים לפניו, והציבור כן נפלו על פניהם, כי זה, לפניהם לא היה רצפה של אבנים. די בעייתי עם ההסבר השני. רב, נפילת אפיים שלו, הייתה שונה מנפילת אפיים של כולם. נפילת אפיים של כולם הייתה, כמו שאמרנו, עומד על ברכיו ומכופף את ראשו לרצפה. כמו שהיום רגילים לקרות להשתחוות. מה שהיום קוראים לזה להשתחוות, זה בעצם נקרא נפילת אפיים. אבל רב, הוא היה ממש משתחווה. והשתחוויה באמת זה פישוט ידיים ורגליים. וישכב על הרצפה, עם הפנים לרצפה. זה מה שאהבה העביד. וכדאה, הולא דאמר הולא, לא אסרה תורה להשתחוות על אבן משכית, אלא ממש בצורה הזאת, פישוט ידיים ורגליים בלבד. שאולת הגמרא, אז שיעשה מה שכולם עשו. וליפול על הפה, שיפול על פניו, ולא להביא את פישוט ידיים ורגליים. שלא, שלא ממש ישכב על הרצפה. עונה הגמרא, המנהג של רב היה להשתחוות בפישוט ידיים ורגליים. ככה הוא היה עושה נפילת אפיים, ולא משנה ממנהגי, הוא לא רוצה לשנות ממנהגו. אז אם כן, הסבר שני, למה רב היחיד שלא השתחווה? כי ההשתחוויה שלו שונה משל כולם. אפשר לבאר שלכולם היה רצפה של אבנים. למה רב לא השתחווה וכולם כן יכלו להשתחוות? כי כולם נפלו על פניהם בצורה כזאת, לא בפישוט ידיים ורגליים. ורב היה נוהג לעשות פישוט ידיים ורגליים, ולכן הוא לא השתחווה. הסבר שלישי ואחרון, והיא באת אימה. באמת, לא היה פה איסור של השתחוויה. לא זה הייתה הבעיה. אלא רב אף פעם לא היה נופל על פניו. למה? אדם חשוב שאני, הדין שלו שונה לעניין נפילת אפיים. כדי רבי אלעזר, דאמר רבי אלעזר, אין אדם חשוב רשאי ליפול על פניו, נפילת אפיים, אלא אם כן הוא בטוח בזכויות שלו והזכויות של הדור שלו, שהוא נענה בתפילתו כמו יהושע בן נון. במסכת תענית דף יד עמוד ב' מבואר ברש"י שם, כשיהושע בן נון באמת נענה על ידי נפילת אפיים שלו, נכי ויאמר השם אל יהושע, קום לך, למה זה אתה נופל על פניך? כי הוא נושע. אבל כאן רש"י מבאר, יש אומרים שרש"י בתענית זה לא רש"י המקורי, לא ניכנס לזה כרגע. בכל אופן, כאן רש"י מבאר, שיהושע בן נון הקדוש ברוך הוא אומר לו, אל תיפול על פניך, כי אתה לא הולך להיענות על ידי הנפילת אפיים הזאת, בגלל החטא, השפת אמת מסביר, בגלל החטא של אחן, אחד בשם אחן שם, שם מעל וכולי. בגלל החטא של הדור, אז יהושע בן נון לא היה יכול להיענות על ידי נפילות אפיים, לכן אמר לו הקדוש ברוך הוא, אל תיפול על פניך. מביאה הגמרא שלושה סוגי השתחוויות. יש קידה, יש קריאה ויש השתחוויה. אומר המרשה, שלושת ההשתחוויות, בעצם הפנים צריכות להיות קפוא... להשתטח על הארץ. הוא צריך פשוט שהפנים שלו ייגעו בארץ. זה שלושת המקרים. רק מה ההבדל? תנו רבנן, קידה זה נפילה על אפיים. מה פירוש? רק הפנים נוגעות ברצפה. זה משהו שמאוד קשה לעשות אותו, עד כמעט בלתי אפשרי. אדם עומד על רגליו, מכופף את ראשו, ראשו נוגע ברצפה ורק שני הגודלים שלו נוגעים גם כן ברצפה. לא, לא יושב על, על ברכיו ולא נשען על, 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 על המרפקים, כלום, רק הגודלים והפנים שלו, פשוט כמו מין צורה של חטא. זה קידה. שנאמר ותיקוד בת שבע אפיים ארץ, רואים שרק אפיים נמצא בארץ ולא שום חלק אחר. קריאה זה גם שהפנים נמצאים, נמצאים על הרצפה כמובן, אבל גם הברכיים, גם על הברכיים. ככה גם כן מבאר הרי מיגש, מסכת שבועות דף ט"ז עמוד א', שמה שכתוב קידה על ברכיים, זה לא הכוונה שהוא עומד רק על הברכיים, אלא משתחווה, כמו שאנחנו קוראים לזה בדרך כלל השתחוויה בזמננו, שאדם נופל על ברכיו, ואז הוא מתכופף עם הפנים לרצפה. זה מה שנקרא קריאה. לכן הוא אומר, ויהי ככלות שלמה להתפלל, בהמשך כתוב, כמה לפני המזבח השם, מקרוע על ברכיו. השתחוואה, זה גם כן שהפנים כפופות בארץ, אבל כאן כל גופו מקופש. זה פישוט ידיים ורגליים, שנאמר, אבוא נבוא אני ועמך ואחיך להשתחוות לך ארצה, השתחו... השתתחות מלאה על הרצפה, פישוט ידיים ורגליים, שכיבה על הרצפה, כשפניו כלפי הרצפה. קידה, זה דבר מאוד מסוכן לעשות אותו. לוי, אחוהי, קידה קמי דה רבי. הוא הראה איך עושים קידה לפני רבי הקדוש. ומהמאמץ הזה הוא נהיה צולע. לא עלינו יתלה. למה? מכיוון שכשבן אדם בא להתרומם, בדרך כלל הידיים, הזרועות שלו מסייעות בידו לדחוף את עצמו ללמעלה. הברכיים שלו מסייעות בידו לדחוף את עצמו ללמעלה. אבל כשאדם עושה קידה, הוא כולו נפ... הוא... הפנים... הוא עומד יש... זקוף, ואז הוא מתכופף רק הפנים שלו כלפי מטה, ושני אגוד עליו. רק עם שני אגוד עליו, הוא צריך לדחוף את עצמו ללמעלה, ואז הוא צריך להתרומם, שכל הכוח שלו, כל המאמץ שלו, בעצם הוא... הוא... הוא נושא את עצמו בכל הכוח, בעיקר על המותניים. עיקר הכוח... במותניים שלו, שהוא צריך להתרומם, המותניים צריכים לרומם את כולו. ולכן זה דבר שיכול לפגוע חלילה באפשרות אחר כך ללכת. שואלת הגמרא, ואכה גרמלי? איך היא רק על פי דרך הטבע הייתה כאן בעיה? בגלל שהוא לא עשה קידה כמו שצריך, זאת אומרת, היה לו קשה לעשות את הקידה, לכן הוא נהיה צולע? ואמר רבי אלעזר, הייתה כאן סיבה רוחנית, סיבה שמימית. לעולם, אל יטיח אדם דברים כלפי מה להשכיב. לא להשליך דברים לפני הקדוש ברוך הוא כמו צורה של טענות בדרך ביזיון. שהרי היה אדם גדול שהטיח דברים כלפי מעלה ונהיה צולע, התלה, ומנו מי זה אותו אדם גדול לוי, שהוא בזמן עצירת גשמים אמר לקדוש ברוך הוא עלית על המארום והייתה משגיח על בניך? למה אתה לא מוריד לנו גשמים? דיבר בצורה של התחת דברים. עונה הגמרא, הא והא גרמלי. זה שהוא דיבר בצורה כזאת לקדוש ברוך הוא היה סיבה רוחנית. וזה שהוא בסופו של דבר נהיה צולע, היה בזמן שהוא יחווה קידה, אז אה, מכיוון שהטיח דברים כלפי מעלה, זה גרם לקטרוג שבשעה שהוא היה במצב מסוכן, הוא באמת אה, הגיע למצב שהוא הגיע, שהוא נהיה לא עלינו צולע. אמר רבחי אבר אבי, חזינה לו לאביי ורבה, אני ראיתי את אביי ורבה בזמן נפילת אפיים, דמצלי הצלויי. כותב רש"י על צידיהם, הם היו עושים נפילת אפיים על צידיהם ולא נופלים על פניהם ממש, לפי שאין אדם חשוב רשאי ליפול על פניו. מדברי הריט ונראה, שהם היו עושים מה שאנחנו רגילים לעשות אצל בני עדות אשכנז בעיקר, לעשות נפילת אפיים, שלא, הפנים לא על הארץ, אלא על, ה, על היד. שמים את הפנים על, על היד ועל הזרוע, וככה עושים נפילת אפיים. וזה הכוונה, הצלי הצלויה, הכוונה שלא לא היה להם נפילת אפיים שהפנים היו בארץ, אלא במקומם הם היו יושבים וקצת התכופפו ככה. זה כמו שאנחנו רגילים היום לעשות נפילת אפיים. אין דבר כזה היום לעשות נפילת אפיים שבזמן, ימים רגילים להשתחוות ממש בצורה של מה שנקרא נפילת אפיים כאן שאנחנו מצאנו בגמרא. שיו, שרב למשל היה עושה פישוט ידיים ורגליים, היה שוכב ממש על הרצפה בזמן נפילת אפיים, ושאר הציבור היו, כמו שאנחנו קוראים לזה, להשתחוות, היו עומדים על ברכיהם ומכופפים את הראש על הרצפה. זה היום אנחנו לא מכירים אף אחד שעושה בצורה כזאת נפילת אפיים. אנחנו לא יכולים לעשות דברים כאלה. מה שכן, יש נוהגים לעשות נפילת אפיים, מה שנקרא היום נפילת אפיים, זה כשהוא יושב במקומו ומכופף את ראשו על זרועו, וככה אומר את הנוסח, מה שאומרים בנפילת אפיים, ועד כאן, דף כ"ב